איך פותחים חשבון עסקי בשגה. ראשית, אני צריך לפתוח חשבון פרטי. יש לי שתי אפשרויות לעשות. אחד, מי שרשום להיכנס כבר לחשבון שלו. מי שלא רשום יכול לפתוח חשבון על ידי לחיצה על כפתור משתמש חדש, יירשם לשגה, הכפתור הירוק, או ללחוץ על קישור בעל עסק, מצטרף כבר היום למהפכה של שגה. הכפתור הזה יעביר אותנו לדף הסבר עם סרטון הסבר, שבסופו אני יכול ללחוץ על כפתור, מעניין אותי, אני רוצה להמשיך. ברגע שלחצתי על הכפתור הזה ואני לא רשום לאתר, אז האתר יבקש ממני לפתוח חשבון באתר ולהירשם כמשתמש פרטי, שלאחריו אני אכנס לתהליך הרשמה של פתיחת עסק. מה שאני אעשה עכשיו, בגלל שאני כבר רשום, אכנס לחשבון שלי. אתם רואים, ברגע שנכנסתי לחשבון, אני כבר הייתי בתוך הדף של הפתיחת חשבון העסקי, אז הוא שלח אותי כבר להירשם ולפתוח את החשבון העסקי שלי. עכשיו מה שנשאר לי זה להתחיל למלות את הפרטים של החשבון. בשם העסק אני מכניס את שם העסק. על העסק זה תיאור קצר של העסק שלכם שיופיע על גבי תמונת הפיד ליד שם העסק. על העסק ארוך אתם מכניסים תיאור ארוך על העסק שלכם, שאותו גם אתם יכולים לערוך. יכולים להפוך את זה לכותרת, בפורמטים, כותרת. אני משתמש בכותרת 3, ובטקסט בכותרת 4, שזה בעצם הפונט שהוא הכי יפה לטקסט לגוף ההודעה, לא ממש כותרת. בנוסף אפשר להוסיף פה סרטון ולעשות קישורים. בעריכה אחרי זה גם אתם תוכלו להכניס פה תמונות. אני אבחר תמונה. ותחומים בו העסק שלי פועל. חשוב להכניס את התחומים שהעסק שלכם פועל בהם, ולא להכניס סתם תחומים, כי אז אתם תייצרו ספאם ללקוחות, והם לא ממש יאהבו את זה. עכשיו אני בוחר איפה העסק שלי נמצא. רואים, אני כבר רושם לו והוא נותן לי אופציות. עכשיו פה אם אני רוצה לשים בדיוק איפה אני נמצא, אז אני יכול להזיז אותו גם. עכשיו ממלאים את כל הפרטים. טלפון רגיל, נשים פה סתם טלפון להדגמה. אתר האינטרנט. בכתובת אתר האינטרנט אתם צריכים לשים את הכתובת שלכם עם הקישור של ה-HTTPS או HTTP. וקישור לכתובת הפייסבוק שלכם. אני כרגע לא אכניס אותה, הכניסו אותה עם הכתובת של ה-HTTP. ושמירת פרטי עסק. והמועדון שלכם נוצר בהצלחה. אבל כרגע הוא עדיין לא מוצג לגולשים. כדי שהוא יהיה מוצג לגולשים, אנחנו צריכים לפתוח הטבה ולהציע להם בעצם הצעה, דרכה הם יוכלו להיחשף אליכם ולבוא לעסק שלכם ולממש אותו. לאחר שפתחתי את החשבון אני עובר לדף שמסביר לי על המנויים שיש בשגה. יש לנו בעצם שתי מנויים.
שאחד מהמנויים הוא תשלום רק על בסיס שיתופים שאתם מקבלים, והמנוי השני הוא מנוי שאתם משלמים פרמיה פעם אחת בשנה, ותשלום על השיתופים שאתם מקבלים, אבל תשלום מופחת מהמנוי הבסיסי הראשוני. הם משלמים בעצם חצי מעלות השיתופים של המנוי הבסיסי הראשוני. שלקוחות שיש להם תנועה גדולה ויודעים לייצר תנועה, שווה להם לעשות את המנוי השני, לשלם את הפרמיה ולשלם תשלום מופחת על השיתופים, וככה להגיע לקהל הרבה יותר גדול ברשתות החברתיות. אני להדגמה אפתח את המנוי החינמי, ואני אעבור ישר לדף של הפתיחת הטבה, כדי שהיא תעלה לאוויר ואני אוכל מיד להיחשף לגולשים בשעה. אז אני בוחר תמונה. סטטוס ההטבה, הטבה באוויר מוצגת לגולש. תאריך. אני מתחיל את ההטבה מתאריך שהוא לפני התאריך הנוכחי. אוקיי? ותאריך סיום אני אשים אותו תאריך שהוא קדימה, אחרי התאריך הנוכחי. נעשה את זה נובמבר 2016. אני יכול גם לפתוח הטבה שהיא תתחיל מחודש הבא ותסתיים עוד שנה. מקסימום שוברים שאני רוצה לתת, אני אשים פה 100 שוברים כרגע, ומקסימום מימושים למשתמש, נשים פעם אחת. בחלק הזה זה מאוד חשוב, כי אנחנו בעצם נותנים לכם אפשרות להעלות איזה סוג שובר שאתם רוצים. אתם יכולים להעלות שובר אחד, שמשתמש אחד יוכל לקחת אותו, אתם יכולים להעלות 10 שוברים בלבד, שכל משתמש יוכל לקחת אותו פעם אחת, ואז 10 אנשים שונים יקחו. אתם יכולים להעלות הטבה שהיא קבועה לכל השנה, ולפתוח אותה לאין סוף מימושים, לאין סוף אנשים, כשכל אחד יוכל לקחת את ההטבה אותי כמה שהוא רוצה, ובעצם להגיע לחשיפה שהיא תמידית באתר. הרעיון הוא בעצם שיש לכם פה משחק, ואתם יכולים היום נניח להגדיר שאתם רוצים, יש לכם מחירת חיסון ויש לכם איזשהו מלאי מוגבל שאתם רוצים לפטר ממנו, אז אתם פותחים את השוברים המוגבלים למספר אנשים שאתם רוצים לתת. ברגע שזה נגמר, זה ייעלם, ההטבה תרד מהאוויר והיא לא תוצג יותר לגולשים, וככה אתם יכולים להיעזר במלאי שלכם ובשגה כדי לקבל חשיפה ברשתות חברתיות, וכדי להיפטר מהמלאי, בעצם שהוא לא ישכב בחנות, יהיה פג תוקף וצריכו אחרי זה לזרוק אותו לפח. עדיף להשתמש בו כדי לפנק את המשתמשים שלכם ולייצר חשיפה ופרסום לעסק שלכם. קוד הקופון, אתם יכולים לערוך אותו איך שאתם רוצים. אנחנו פיתחנו את זה במטרה שיהיה אפשר לסנכרן את זה לקופות הרושמות. לבחור את הקוד של המוצר, שזה בעצם פה בקוד הקופון, ולבחור את המספור של כמות השוברים, שזה בחלק הזה. אתם בוחרים אם זה יהיה בסוף הקוד או בתחילת הקוד, ואז כמה ספרות יהיה במספור. ומה שיהיה בקוד בעצם יוצג הקוד קופון, שזה בעצם יהיה המספר של המוצר, ולידו המספור. האם נדרש שיתוף בפייסבוק על מנת לקבל את ההטבה, או נדרש שיתוף רק בשגה על מנת לקבל את ההטבה? החשבונות המוגבלים לא יכולים להעלות שיתוף לפייסבוק. רק החשבון המלא, חשבון הפרימיום, שבמידה ויש עסק עם חשבון מוגבל שרוצה לתת מתנה או הטבה ממש טובה, יכול ליצור איתנו קשר, ואנחנו נשלח לו רק את השובר הזה לשיתוף בפייסבוק. במידה ואתם בחשבון מוגבל, אתם לא חייבים אפילו ללחוץ על השיתוף בשגה, כי זה כברירת מחדל תמיד גם עושה שיתוף בשגה. נבחר כותרת הטבה, תיאור קצר שיוצג מתחת לכותרת ההטבה, כותרת משנה בדף ההטבה, מידע ופרטים בדף ההטבה. בדף הזה אני יכול לערוך, לעשות כותרות, להעלות תמונות, זה כותרת 3, כמו שאמרתי מקודם, שאני משתמש בכותרת 3.
שם את זה על כותרת 4, אני יכול גם לתת לו הדגשה, ונוסיף תמונה. שימו לב, איך מוסיפים תמונה? אני נכנס לכל אתר אינטרנט, ואני מחפש תמונה שאני רוצה להעלות. חשוב להעלות תמונה שמבחינת זכויות יוצרים אתם יכולים להשתמש בה. שלא תהיה הפרה של זכויות יוצרים. זה העתק כתובת אתר של תמונה. בעצם מה שעשיתי, לחצתי על מקש ימני בעבר, פתחתי את החלונית, ואז העתק כתובת אתר של תמונה. אני חוזר לשגה, עושה הוספה, מכניס ארוך תמונה, מכניס את הכתובת, לוחץ לחיצה אחת על החלונית פה, ומופיע לי הגודל של התמונה. אם אני רוצה לשנות את הגודל, אני פשוט אשנה את אחד הגדלים. 700, לחץ עוד פעם על גוף ההודעה, וזה יסתנכרן, המספר השני גם, עושה אישור, וגם תמונה יש לנו. מילות מפתח, פה אני אבחר מילות מפתח שאני ארצה שבמנוע חיפוש של שגה המשתמשים יוכלו למצוא אותי. בין כל מילה למילה צריך לשים פסיק. וערך ההטבה באחוזים, אני יכול לבחור לשים את ערך ההטבה באחוזים, שזה לא חובה. לאחר שמיליתי את הכל, אני לוחץ שמירת הטבה, וההטבה באוויר, עכשיו היא מוצגת לגולשים, יכולים לראות כל הפרטים שמילינו. תוכלו לראות אותה בסל ההטבות שלי. רואים כותרת ההטבה, תיאור קצר של ההטבה. דרך ההטבות שלי אתם תוכלו ליצור עוד הטבות חדשות. על ידי לחיצה על ההטבה ובדף ההטבה, על ידי לחיצה על עריכה, תוכלו לערוך את ההטבה כמה שתרצו. מאוד פשוט, מאוד קל, מאוד נוח, מאוד יפה. תשתמשו במוצר, תגיעו ללקוחות, תנצלו את הפלטפורמה המדהימה שיצרנו לכם כדי לעשות טוב. שיהיה בהצלחה.